אנחנו נמצאים בכיכר רבין, מוצאי שבת, מחכים לתחילת הפגנת הצדק החברתי שאמורה להתחיל בעוד מספר דקות. כפי שאתם יכולים לראות, כיכר רבין מעולם לא נראתה ריקה כל כך, ואם כך נראית מחאת הצדק החברתי של קיץ 2014, ביבי ולפיד יכולים לישון בשקט. אם יהיו כאן אלף איש או מיליון איש, עדיין המציאות יישאר אותה מציאות. אני קוראת להם מהפכני מקלדת. הם מדברים בפייסבוק כמה שרה להם, אבל לא באים לשטח. וככה לא נוכל לעשות מהפכה. יש מצב של דיכוי, דיכוי כלכלי. אנשים שהם רצים אחרי סדר היום שלהם, אחרי ההישרדות שלהם, קשה להם להרים את הראש. הם חוששים בעצם עכשיו, ברגע זה, מה יקרה מחר בבוקר אם הפקידה מהבנק תתקשר? עדי מחאת הקיץ כבר התפוגגו כליל, וכל הניסיונות לבצע בהחייאה כשלו. כמו בקיץ ההוא שהאשימו את המחאה על כך שלא דיברה בקול אחיד, גם הערב חזרו אותם הקולות שקוראים לצדק. זאת לא מדינה של קבלנים ועובדי קבלן! זה פשוט ייאוש, ייאוש של החיים, של היום יום, של הקושי, של דברים שלא משתנים, לעתים גם מחמירים, ואני רואה יותר ויותר אנשים נופלים. את המחאה החברתית שהפכה לברית ברירת המחדל של דחויי סדר היום הקואליציוני, הפוליטיקאים כבר לא סופרים. אבל לפי הדיבור על הבמה ובקהל, את מוכתר המחאה, הלפיד שיחזב, עשוי בקרוב מאוד לרשת משה כחלון, ניסה על המיית הלב של ההמון. הוא יושב בממשלה, הוא יושב באוצר, הוא הגיע על גלי המחאה לממשלה ובגד במחאה. הוא בגד במחאה, ואנחנו צריכים לגרש את האיש הזה. אתה סיכמת היום שנה לממשלת נתניהו השלישית, ובתוכה לפיד. איך אתה מסכם את השנה שלך כחק? תראה, יכולתי לעשות יותר טוב. התהליכים בכנסת הם יותר ארוכים מכתבה בטלוויזיה. צון יושבי האוהלים מתפזר לכל עבר בזמן שהנהגתו נבלעה בכנסת, והייאוש מחוסר התוחלת של המחאה, שגם בשיאה לא הביאה לשינוי המיוחל, הביא את האזרחים להתכנס בחזרה אל שיחות הסלון על המעם שירד או על החלב שנחת על ראש אב הבית במעון ראש הממשלה לכאורה, ועל הציונות שמתקמבקת אל מול עינינו ממש. מיליארדים נמצאים על הרצפה, מיליארדים של משפחות הפשע והטייקונים, שכל גורמי אכיפה יודעים על זה, ולצערי ולצערכם לא עושים דבר. לאחר שאני חשפתי שחיתות וקיבלתי בראש בכל היבט אפשרי, כי מבקר המדינה שצריך לתת הגנה והבטיח לתת הגנה לא עושה שום דבר, כלום. בינתיים הוא התחלף, גם הקודם וגם העכשווי למעשה חתומים על המוות שלי.